טוב, ניב, אנחנו כאן רוצים לאחל לך הרבה מזל טוב, ולומר שאנחנו ממש ממש מתגעגעים. ורצינו להוסיף לבריכה גם את מאצ'ו, הבן החדש שלנו. וזהו, עכשיו אנחנו מתגעגעים ואוהבים ומחכים שתחזור כבר, לפחות לחופשה הבאה, או שאנחנו ניסע לכם כמה שיותר... יש הראשון שזה יקרה לפני, כי בישרת את החדשות על זה שאתה שוקע, שער וזה, ולהתחתן וכו' וכו' וכו'. זה לא היו חדשות משמחות. וזהו, אתמול האמת חגגנו לאלי, והיית ממש חסר, גם דור. וזהו, היינו ממש שמחים שתחזרו כבר. רע לנו. אהלן ניב, קודם כל המון המון מזל טוב, אושר ואושר והצלחה. אני, כמו שכולם בטח כבר אמרו וראיתי, גם מתעדכן כל הזמן בפייסבוק ורואה את התמונות שלך ואת הסרטים שלך. אתה צריך להשתפר קצת ב-GCA וב-ILS, אבל חוץ מזה אתה תותח כמו תמיד. שיהיה המון המון מזל טוב. כמו שאתה רואה, אני עכשיו ברחוב הגלבוע. לא? אם היית נשאר בדירה שלך היינו שכנים. מחכים כבר שתחזור. המון המון מזל טוב ונשיקות ממני וגם מרום. מולטי, תחזור! מולטי היקר, מתגעגע לך מאוד ורציתי להגיד לך מזל טוב ליום הולדת. לכבוד היום הולדת החלטתי להזמין אותך לארוחה על חשבוני, אבל אתה לא פה, אז אכלתי גם את המנה שלך. זהו, אני מאוד מתגעגע ואני מקווה שאתה מרוצה בקריירת הטייס המופלאה, ומתגעגע גם לדור, וזהו, נחכה לראות אתכם כבר פה בקרוב, וזהו, נשיקות. שניר היקר, מזל טוב, מאת שי. ובכן, ניר, באמת שיהיה לך המון המון מזל טוב, יישר כוח גדול. כל מה שבאמת רלוונטי וחשוב לאחל ביום שכזה, אתה לא צעיר, בוא לא נתכחש לזה. באמת רציתי לתת לך בצורה מאוד כנה את כל התברוכת והיכולת הרלוונטית על כל המשמעויות שנובעות מכך וכל האיחולים. עכשיו אני לא רוצה להאריך בדברים למצלמה, זה לא משהו שאני מתעסק בו, אבל הייתי מאוד רוצה לקראת סיום ככה לתת אולי איזשהו מתכון לעוגת יום הולדת. אתה לוקח חזיר, עדיף חי עדיין עם כל הנוצות שלו והכל, שם אותו בפיילה עם קצת שמן דגים, מעט מאוד סוכר אתה מפזר מעל זה, לא הרבה סוכר, אולי 40-50 שק, לא יותר מזה, מטגן את זה וממיס את זה עם טיפה רק ושותה הכל בכוס גדולה, זה טעים מאוד ליום הולדת, מזל טוב. תודה רבה סיוון שקולניק. שוט. היי ניב, אני רוצה להגיש לך שיר שכתבתי במיוחד בשבילך. חבר יקר חוגג את היום הולדת וכל כך רחוק בתוך האווירות, ובלב שלי יש חתיכת נוסטלגיה, מברך אותך באלף משאלות, מקווה שלא תחיה סתם בפנטזיה ושתגשים את כל המשאלות. אל תשכח חבר את חבריך שגעגועים שוטפים אותנו בלילות. אתה בחור כזה חכם ויש לך הרבה מזל, תמשיך להיות חופשי ומאושר, ותדע לך חבר שלעולם תישאר, אוהבים אותך אתה חסר.
מגיעים ניב, מזל טוב. היי, וואו, ב-23 לחודש הגעתי שם ליהודה הלוי פינת שנקין. ועוד הזכרתי שבעצם אין מסיבה השנה, למרות שבשנתיים האחרונות היו המסיבות הכי טובות אצלך שם בבית. אז באסה כבר סיבה טובה אחת שתחזור. ואם לא, אז לפחות בשנה הבאה נעשה את זה אצלך בארצות הברית. הרבה מזל טוב, שתהיה כבר טייס, איך אומרים, הטובים לטייס, ונגמר הדג עוד מעט. אתה מביט על אנשים יפים עוברים כמו בתצוגה, תיגע או לא תיגע זה משוגע, בכל מקרה לא תעבור את המחסום שהם בנו סביבם, שיוכלו להתמודד עם העולם. בתוך כל השקרים אני לא שם, בתוך מה שאומרים אני לא שם, אני רוצה קרוב אני לא שם, עוד מאמין בטוב אני לא שם, בתוך ההצגה אני לא שם, אני לא אגע משום דבר מלבד האהבה. תגיד לי איך אתה נותן הכל, מחבק אפילו בלי לשאול כמה זה עולה, ואוהב בלי גבולות בתוך העיר הזאת שבה הכל חולה. אתה מביט איך בניינים גבוהים קולעים מאות של אנשים שחושבים שכסף יעשה קסמים, שמשקרים לאנשים הכי קרובים, משחקים בלהרגיש, כובשים כדי להיות מאהבים. בתוך כל השקרים אני לא שם, בתוך מה שאומרים אני לא שם, אני רוצה קרוב אני לא שם, עוד מאמין בטוב אני לא שם, בתוך ההצגה אני לא שם, אני לא